שלום לכולם, יום חמישי, השעה 16:00, אנחנו בלייב השבועי. הכנתי לכם לייב מאוד מעניין, כי בסופו של דבר, הזדמנויות, בשביל להצליח בעולמות הכסף, יש הרבה הזדמנויות, יש הרבה דרכים, לא חסר. העניין זה לא להגיע רק להזדמנויות הטובות, העניין זה שאנחנו נהיה טובים. אם אנחנו נהיה טובים, אם אנחנו נהיה חזקים, אם אנחנו נדע להוציא מעצמנו לא 70%, 120%, תאמינו לי שאתם תדעו להגיע להזדמנויות ולהצלחות. אז לפני שאנחנו מחפשים את הנכס הטוב, את ההשקעה הטובה, את העסק הטוב, בואו נחשוב איך אנחנו הופכים להיות טובים יותר. לכן נושא הלייב זה להיות הגרסה הטובה ביותר של עצמנו. אוקיי, זה נושא הלייב. הכנתי לכם שלושה דברים, איך אנחנו הופכים להיות הגרסה הכי טובה של עצמנו. אז הדבר הראשון, להפסיק לדחות דברים. בסופו של דבר, אני גם פוגש לפעמים אנשי עסקים, אנשים עובדים, מנהלים שלי. ברגע שאני מזהה שהם דוחים דברים, אני לא רואה בזה דחייה, אני רואה בזה תירוץ לא לעשות. ואתם זוכרים לגבי לעשות? אמרתי לכם, הסוד הכי גדול, סוד במרכאות, הכי גדול בשביל להצליח בעולמות היזמות והכסף, זה עשייה. ברגע שעושים עשייה, ולא רק מדברים ואני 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 ומתחילים לעשות, מגיעים להצלחות. לכן, על לדחות דברים, לא לדחות דברים. כשאתה דוחה, אתה למעשה מתרץ לעצמך לא לעשות. החלטת להגיע לנכס? קדימה, להגיע. לא לדחות רגע עד שאני אדע יותר טוב את המיסוי, ועד שאני אדע יותר טוב, וכרגע בוא נחכה, ואולי אני אלמד עוד דברים, זה בסדר, אני הכי בעד ללמוד. אבל לא לדחות דברים. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו, כדי להיות הגרסה הטובה ביותר של עצמנו, זה משהו שטיפה ישנה לכם את התפיסה, אבל זה טיפה להיות חרדתי. יש איזושהי תפיסה, אני לא חושב שהיא נכונה, שאומרת שאנשים שמצליחים בעולמות הכסף, בעולמות היזמות, זה אנשים מאוד מאוד אופטימיים, זה אנשים שהם אובר אופטימיים. אני לא חושב שזה הכי נכון, אני הצלחתי, והצלחתי בגדול, ואני יכול להגדיר על עצמי, אולי זה יפתיע אתכם, שאני בן אדם קצת חרדתי. עכשיו אתה אומר, רגע, איך אתה בן אדם חרד? אתה איש עסקים, אתה יזם, אתה פותח חברות, יש לך מכללה, חללי עבודה משותפים, השקעות, נדלן. בגלל זה שאני כל הזמן חרד. זה שאני חרד, זה לא מונע ממני לא לעשות. זה מה שחשוב שתבינו. זה שאני חרד, זה לא מונע ממני לא לעשות. ההפך, זה שאני חרד, אתם יודעים מה זה נותן לי? זה נותן לי לא להירדם בשמירה. זה נותן לי לא להיות שענן. אני יכול להגיד לכם, הנה, סיפור על אתמול. אתמול היה יום, ממש הלכתי לישון מבואז בלילה. היום אמרתי לשותף שלי רועי בסוף היום, דיברנו בלילה, אמרתי, יכולתי להיות כל היום בים, זה היה אותו דבר, כאילו באתי אתמול לעבודה. שום דבר לא זרם, צילמנו איזשהו משהו ולא, ובסוף זה לא יצא, ורצינו, ואיזשהו פגישה נדחתה לנו. הרגשתי ממש ממש מבואז שלא עשיתי כלום ביום הזה, כי אני כל הזמן חרד. למה הרגשתי מבואז? אז אמרתי, אוקיי, לא קרה, יום מסוים לא הצלחנו להתקדם, לא הצלחנו לייצר עשייה חדשה, קורה. לא, אבל אותי זה בייס. למה זה בייס? כי אני כל הזמן חרד. חרד שהמכללה תמשיך להצליח, חרד לזה שחללי העבודה שלנו ימשיכו להצליח, חרד לזה שהבית ספר לשמרות מקרקעין שפתחנו תמשיך להצליח, חרד להשקעות נדל"ן שתמיד יהיו סוחרים. אז להיות חרד, אני רואה בזה תכונה טובה. הרבה אומרים, אוקיי, אם אתה חרד, אתה צריך להיות בן אדם אופטימי כדי להיות יזם מצליח. אתה צריך להיות בן אדם מאוד מאוד אופטימי כדי להצליח בעולמות הכסף. כן, ברור שמצד אחד צריך להיות אופטימי ומאמין, אבל זה שאני חרד, אמרתי לכם, זה הופך אותי להיות דרוך. ברגע שאני דרוך, אני לא נרדם. אני הופך להיות לא שענן, אני תמיד חושב איך להתקדם. אז אני חרד, אני דרוך. אני דרוך, אני לא שענן. אני לא שענן, אני כל הזמן מייצר פעולות איך להתקדם. זה איזשהו פלואו שבסופו של דבר גורם לי כל הזמן להמשיך קדימה, לא לעמוד במקום וחלילה לא לחזור אחורה. אז דיברתי על שני דברים, איך להיות הגרסה הטובה ביותר של עצמך. הדבר השלישי והאחרון זה לשאול שאלות. דיברתי אתכם על זה גם בלייב קודם, ואני אתן לכם סיפור איך הגעתי לסניף החדש שפתחנו בדוגדר, בחללי עבודה משותפים בעיר ימים. מעצם זה שאני שואל שאלות. אני פחות מתחבר ופחות אוהב את האנשים שכל הזמן מדברים, אני ואני ואני, אני, כשאני נפגש עם אנשים, לא תשמעו אותי אומר, אני ואני ואני ואני. אחד, אין לי עניין לספר מה אני ואני, אני לא צריך להשוויץ או משהו, אני לא חושב שזה מקדם. ושתיים, הדבר הכי של אלה שכל הזמן מדברים על עצמם, הם מפספסים את הדבר הכי חשוב. הם לא שואלים שאלות. ומלשאול שאלות לומדים הרבה, מגיעים להרבה מידע מאוד מאוד מזוקק, שאי אפשר להגיע אליו ממקורות אחרים, אלא מהמישהו שכרגע עומד לפניכם. אני אתן לכם דוגמה.
אנחנו את חלל העבודה, שעכשיו אנחנו נמצאים בחלל העבודה שלנו בעזריאלי ראשונים, פתחנו בספטמבר 17, כלומר לפני שנתיים וקצת. לפני 3 חודשים פתחנו סניף נוסף של רשת של דוגדר, עכשיו היא כבר רשת, בפולג, בעיר ימים נתניה. עכשיו, אחרי שפתחנו את הסניף הראשון בעזריאלי ראשונים, התחלנו לחפש לוקשנים. אז באופן טבעי, איזה לוקשנים התחלנו לחפש? באזורים שיש בהם הרבה עסקים, כמו רמת החייל בתל אביב, בעיקר עוד מקומות בתל אביב. חיפשנו את חיפה, עיר גדולה, ירושלים, בהר חוצבים היינו, בגן הטכנולוגי. כל מיני מתחמים, אתם יודעים, שאני מכיר, שאני הולך שם לפגישות עסקים, שיש שם אזורים עם הרבה חברות הייטק וכדומה. האזורים הקלאסיים. לפני, חודש לפני שהחלטנו על לוקשן, לימדתי בסניף שלנו בכפר סבא, פגשתי תלמיד שהוא גר בנתניה, בעיר ימים, והוא בא ואומר לי, תשמע, בנתניה יש, כמה שאתה פחות מכיר ופחות יודע, יש המון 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 שטחי מסחר של חברות הייטק, כמו Outbrain, אחד מחברות הייטק המצליחות בארץ, ועוד המון חברות טובות, יש שם תעשייה מאוד גדולה, יש אזור שנקרא עיר ימים, שבונים שם מגדל עסקים חדש, צופה לים, עם המון חניות, זה מאוד חשוב במגדל עסקים, שיהיה חניה חופשית. עכשיו, לא הכרתי, לא ידעתי, כי הקלאסי, הכרתי את הקלאסי איפה שאני מבלה. תל אביב, אם זה מחוץ לתל אביב, אז האזורים הגדולים, חיפה, ירושלים. ועצם זה ששאלתי אותו שאלות, שהוא בא תלמיד, בא בכלל לדבר איתי על משהו אחר, ושאלתי אותו, ממה אתה מתעסק, איפה אתה גר? סיפרתי לו מה אני מתכוון, סיפרתי לו על דוגדר, וסיפרתי לו שעכשיו אנחנו מחפשים לוקשן לסניף נוסף. אז עצם זה שסיפרתי, ולא דיברתי רק על עצמי, אלא סיפרתי בקטע של לשתף, ושאלתי אותו שאלות במה וכדומה, משם קיבלתי את המיקום, שבסופו של דבר יש לנו שם סניף ענב של דוגדר, מצליח מאוד, בלוקשן שאני אומר לכם, לולא התלמיד, לא הייתי מגיע לשם. אז זה מאוד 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 חשוב בעולמות היזמות והכסף, כי אתם לא יודעים הכל. אנחנו לא יודעים הכל, אמרתי לכם, אני מגדיר את עצמי כתלמיד נצחי. אני כל הזמן שואף ללמוד, אני כל הזמן מדבר. אתם לומדים קטנות כאלה שאי אפשר ללמוד אותם במקום אחר, אלא מהבן אדם שעומד לפניכם. אז לכן תאמצו לעצמכם הרגל, כדי שבאמת תהפכו להיות טובים יותר. פחות לדבר על עצמכם, אלא יותר לדבר עם מישהו מומחה, יותר להתעניין, יותר לשאול שאלות. אני מבטיח לכם, יקרו לכם הרבה דברים טובים מזה, אתם תגלו הרבה דברים שלא חשבתם עליהם ואתם לא יודעים. אז קחו את 3 דברים שלמדנו היום, ואנחנו לקראת השנה החדשה, ובואו נהיה טובים יותר. אם אנחנו נהיה טובים יותר, ההצלחות יגיעו. שנה טובה לכולכם, נתראה בלייב הבא. להתראות.